שלום לכולם. אני רוצה להתחיל לספר לכם מעשה שהיה כאן בארץ ישראל אחרי קום המדינה, כי התחילה העלייה הגדולה, יהדות מרוקו. היה חי כאן בארץ צדיק גדול, אבי רפאל ברוך טולדנו, כתב, זכר צדיק לברכה, כתב ספר, כתבו שולחן ערוך. והיה עוד יהודי אחד יקר, זה היה ממרוקו, והיה עוד יהודי אחד מאירופה, הרב יעקב גלינסקי, מי לא שמע על שני הצדיקים האלה. אז הייתה עלייה גדולה ממרוקו, ושמע הרב רפאל ברוך טולדנו, שמע שבאחד היישובים פה בארץ, בדרום, יישוב ישן, יש שם יהודים ניצולי שואה, והעלו לשם משפחות של עולי מרוקו. הם גרים ביחד, ברוך השם, אבא ואחווה, שלום ורעות, אבל אין מקווה טהרה לנשים. לא כיום, זה נשמע לא בעיה היום. כל אחד יש לו רכב, יש תחבורה, יש מוניות, יש רכבות, כמעט כל אחד, כל בית מחזיקים רכב, אחד יש בתים מחזיקים שלושה, ארבעה רכבים. אז מה הבעיה שאין מקווה טהרה לנשים? נוסעים למושב הסמוך, לעיר הקרובה, ונגמר הסיפור. אבל צריכים לדעת שלפני 40-50 שנה המצב לא היה כך, בטח לא לפני 60 שנה. אז אישה שהייתה צריכה לטבול במקווה טהרה ולא היה מקווה, לא הייתה הולכת למקווה, רבותיי, עם כל ההשלכות של זה. אולי ביום נוסעת וצריכה להתקע, ובעלה היה צריך לקחת יום חופש ולנסוע לעיר אחרת, זה סיפור, סיפור, סיפור גדול. לפעמים היו צריכים לישון באותו מקום כי אין תחבורה חזור בלילה. באותו מקום, יש במושב אחר מקווה, אבל אין תחבורה משם. אז צריכים לישון שם, לא יודע מה. אז שמע, רבי רפאל ברוך טולדנו, זכר צדיק לברכה, שמע. ואמר, אני חייב ללכת לשם ולהשפיע עליהם, שיתרימו כסף התושבים ויבנו לעצמם מקווה טהרה. אז אבא לא אמר שיש שם מרוקאים, ויש שם גם אשכנזים, ניצולי שואה. מעניין, מי יבוא לשמוע את ההרצאה, את הדרשה? אז הוא אמר, ביקש מרבי יעקב גלינסקי, תבוא גם אתה. אם יהיו שם אשכנזים, תדבר אתה. אם יבואו מרוקאים, אני אדבר. נסעו שניהם, שלחו לפני זה מודעות, יבואו שני רבנים גדולים, נדבר, אחרי מנחה, אחרי התפילה, יבואו, ידברו, נושא מאוד מאוד חשוב, וכו' וכו'. טוב. באמת הם הגיעו, נסיעה, זה לא כמו היום. אתה נוסע למושב מפה, אפשר לנסוע מפה, מאשדוד, לקריית שמונה, אם זה שעות ככה סבירות. שלוש שעות גג, שלוש שעות. צפת אפשר בשעתיים, שעתיים ורבע. משם לקריית שמונה זה חצי שעה. אבל פעם לנסוע מהמרכז לאיזה מושב, זה אוטובוסים, טרנטות, ולחכות בתחנות, שעות, גם בשעות. בקיצור, הגיעו. הגיעו, ראו ציבור גדול, שמחו מאוד. מה שקרה אחרי מנחה, הם חיכו, רצו לעלות לבמה לדבר. הציבור הלך הביתה. הלכו כולם הביתה, זהו. מסתכלים, אין אף אחד. נשאר רק בן אדם אחד. גבר אחד נשאר. הרבנים יושבים במזרח, שתיים. במערב יושב ציבור, אחד. הרבנים יותר מהשומעים. טוב, רואים שהבן אדם הזה, עכשיו מה לעשות? הבן אדם הזה הוא אשכנזי. אז הרב טולדנו אומר לרב גלינסקי, תעלה אתה תדבר, תנסה להשפיע עליו שיתרום משהו למקווה. לא יודע מה יתרום. הרב גלינסקי אומר, טוב, עולה לטבע, עולה לה איפה שהארון קודש, מנשק את הפרוכת, ומתחיל לדבר, כאילו יש פה 2,000 איש. הוא אומר, אומר הנביא, קרא בגרון אל תחסוך, הרם כשופר קוליך. הוא שואל שאלה, מה הקשר בין גרון לבין שופר? קרא בגרון, אל תחסוך, תגיד בכל מה שאתה להגיד. והרם כשופר, מה המשל? תדבר כמו שופר. מה זה כמו שופר? מה הקשר בין שופר לגרון? ודאי. אז אמר רב גלינסקי, הרי בשופר, בן אדם תוקע בשופר לבית כנסת בראש שנה, 500 איש, 2,000 איש, לא משנה, הוא תוקע בשופר. ולעומת זה לוקחים אותו לפעמים, את הבעל תוקע, לבית, לחולה, ליולדת. יש שם בן אדם אחד, איך הוא תוקע בשופר? זה אותה תקיעת שופר. בין אם זה אחד, בין אם זה 2,000. אז גם בגרון שהולכים לקרוא, לדבר לציבור, אחד זה כמו 2,000, אחד זה כמו 10,000. אז הוא אמר, אם כן, אני עכשיו מדבר, כאילו הבית כנסת מלא מפה לפה.
הוא התחיל לדבר, דיבר, דיבר, דיבר. חשיבות, מעלת המקווה טהרה, הקדושה מעם ישראל והטהרה, וכמה זה חשוב, וכו' וכו', וצריכים לגייר. טוב. דיבר, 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 סיים. אמר לרב טולדנו, כבודו יעלה לדבר, אומר, אין צורך. זה אשכנזי אחד, הרב דיבר יפה, וזהו, סיימנו. אין פה, אם היה מרוקאי, הייתי מדבר. יצאו מבית הכנסת שניהם, פתאום מעזרת נשים יוצאת עוד אישה. אני גם הקשבתי לדרשה. עכשיו זה כבר טקו. בין הקהל ובין הרבנים. שתיים, שתיים, שתיים נגד שתיים. האישה אומרת לבעלה, זליג, זליג. כן, מה אתה רוצה? אני הבנתי מהרבנים שהם צריכים כסף למקווה, זה נכון? הוא אומר לה, כן, זה מה שהם רצו. נו, קיבלנו פיצויים מהגרמנים עם מחשמה. קיבלנו פיצויים מהגרמנים על השואה. מה, אין לנו ילדים, מה נעשה בכסף הזה? קיבלו הון תועפות, אין להם מה לעשות. אולי ככה, חצי, שלושת רבעי מזה, ניתן לרבנים שבשביל המקווה. הוא אמר לה, אם את רוצה, מי אני שאני אגיד לך לא? בבקשה. הרבנים סמכו. יש להם כבר שני שליש מהעלות של המקווה. מיד באותו לילה הלכו לראש המועצה, ניגשו לבית שלו, דיברו איתו, אמרו, תשמע, אנחנו צריכים לבנות פה מקווה. אמר, אין תקציב. אמרו לו, תשמע, אם אנחנו נביא שני שליש, אתה תיתן שליש? הוא אמר, כן. אומר, הנה, יש לנו שני שליש, ניתן לו את השליש, וסגלו את הסיפור, נבנה מקווה במקום, למי יש את הזכות? כמובן, הרבנים. ואותו זוג, הרילים, שלא היו להם ילדים. עכשיו, מאז, 50-60 שנה, ועד היום, כל הנשים שטבלו ונולדו ילדים וקדושה ובטהרה, למי הזכות? לאותו זוג. באים חז"ל ואומרים בפרשת אחרי מות, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, בפר בקר לחטאת ועיל לעולם. הדאו דכתיב, זה מה שכתוב, בתחבולות תעשה לך מלחמה. מה זה תחבולות? ודאי שמלחמה עושים בתחבולות. מי עושה מלחמה בלי תחבולות? אז מה בא שלמה המלך למד? בתחבולות תעשה לך מלחמה. באים חז"ל ואומרים, אם עשית, חסויון, תעשה לך חבילות של מצוות. יש, כל אחד יכול להיות שיש לו חבילות של עבירות, אבל תעשה כנגדן חבילות של מצוות. למה חז"ל לא אמרו, תעשה הרבה מצוות? מה זה חבילות של מצוות? מה, יש מצוות בחבילות? יש הרבה. אלא באים להסביר שאם מישהו מזכה את הרבים, אם אדם יוצא מהבית שלו, מבטל על זמנו, והולך, לא כל יום, כמה שיכול, חצי שעה, שעה, מה שאנחנו עושים עכשיו, הנה נמצא פה איתנו על אלכסנדר ויירו, אלכס ויירו נמצא פה, דואג לכל הדברים הטכניים, ואני עומד, עבדכם עומד מול המצלמה, מדבר, זה זיכוי רבים. על אדם שמזכה את הרבים, אתם יודעים מה זה? זה חבילות של מצוות, זה לא מצווה אחת. אני עכשיו מדבר, כמה דקות אני מדבר? 10 דקות, רבע שעה. אבל זה לא 10 דקות, רבע שעה. אנשים שומעים, מקשיבים, מפנימים, חיים על פי זה, משנים אורחות חיים, מקבלים על עצמם עול מלכות שמיים, עול מצוות, מתחילים לשמור משהו. הם ובניהם ובני בניהם, עד סוף כל הדורות. זה, עשית מצווה אחת, אבל זה נהיה חבילות של מצוות. זה חבילות, זה לא אחד, זה חבילות. אומר רבנו בחיי בספר חובת הלבבות. פלא עצום אומר. אומר, תדע לך, שגם אם אתה אדם לומד תורה ועוסק בתפילה וצדקה, ואתה הגעת לדרגה, קרוב לנבואה, הגעת להיות כמעט נביא. אתה עדיין לא מתקרב למי שמזכה את הרבים. מי שמזכה את הרבים, מי שלוקח רשע, מחזיר אותו בתשובה, מעלה שלו עד, הזוהר הקדוש אומר, מי שיותר כבוד ממי שהגיע לדרגת נבואה. הזוהר הקדוש אומר, אם אנשים היו יודעים את הערך והמעלה של זה, היו רודפים אחרי המצווה הזאת יומם ולילה. ואנחנו בדור כזה, שהאנשים פתוחים, מוכנים, לא כבר פה פעם היו אנטי, אנשים האוזניים שלהם פתוחות, רואים, הנה ימים באים לי ומשם, לא רעב ללחם ולא צמא למים כוחם אל הנביא האחרון, מלאכי, אלא הקים לשמוע דבר השם, אנשים צמאים, כל מקום שאנחנו מגיעים, אנשים צמאים, לא רעב ללחם ולא צמא למים, קים לשמוע את דבר השם. אז כל אחד ואחד צריך לחשוב, מה אני יכול לפעול? אתה לא יודע, תתקשר אליי, תתקשר לרב שלך,
מתקשר למישהו, אבל תעשה, תחקור לך, נעשה בתחבולות, תעשה לך מלחמה. תחשוב, תבנה תוכנית, איך אני מקרב את היהודי הזה. האישה יכולה לעשות תוכנית איך לקרב נשים, אולי לארגן בבניין, תהילים לילדים, אולי סיפורים, לקרב אותם לאט לאט, לרשום אותם לבתי ספר תורניים, שילכו לפי דרך תורה של ישראל סבא, יעקב אבינו, נלך בדרך שלו, של אברהם יצחק יעקב. אנחנו צריכים להביא את המשיח כבר, די, נמאס, כבר לא יכולים לסבול את הגלות, את הסבל, את המלחמות, את התאונות, את הפיגועים, את המחלות, כבר זהו, נגמר. אין כוח, למי יש כוח? בעיות שלום בית, בעיות זוגיות, בעיות חינוך ילדים, למי יש כוח? רבותיי, לאף אחד אין כוח. כמה אנשים חולי נפש, אתם יודעים כמה? כמה לוקחים כדורים לשינה ולכל מיני בעיות. זהו, רבותיי, צריכים להביא את המשיח, אבל לא כל אחד יגיד, אני התחזקתי, אני יושב בפינה שלי, זה נקרא צדיק בפרווה. יש לך פרווה, אתה מחמם את עצמך, מתחמם גם את האחרים, תדליק תנורים, תפזר חום, שכולם ירגישו את החום של התורה ואהבת ישראל ותורה ומצוות. כל אחד ואחד לקבל עצמנו, להתחזק בנקודה הזאת, מה אני יכול לעשות בשביל עם ישראל, בשביל לקרב את היהודים לאבינו שבשמיים. תזכו למצוות וכל טוב.